שלום לכם. מרדכי הוא לא אדם רגיל, גם לא החיים שלו. פגשתי אותו בפעם הראשונה בסמינר ערכים בשמחת תורה. מרדכי נולד בארגנטינה למשפחה יהודית, נצר למגורשי ספרד, אלא שלמרות זאת הוא למד בבית ספר נוצרי. מרדכי נשאר יהודי כנראה רק בגלל 2 שבועות שאימא שלו השביעה אותו לפני שהיא נפטרה. כשהוא סיים את הלימודים, הוא עלה מארגנטינה לישראל עם אשתו היהודייה. אם אתם רוצים לדעת מה מרדכי עשה בחיים שלו, אז ככה. הוא עשה הרבה דברים, אלא שעל רובם הוא לא יכול לספר. אני יכול לומר לכם שבמשך שנים הוא היה מנוע מלנסוע בכבישי יהודה ושומרון ללא ליווי צמוד בגלל העבודה שלו. בגיל 84 מרדכי החליט לצאת לפנסיה, ובגיל 89 הוא החליט שהוא בשל לסמינר ערכים. בקיצור, לא אדם שגרתי. כשהסתיים הסמינר, מרדכי עלה לבמה וסיפר עד כמה הוא נהנה מההרצאות, שהוא מאוד מכבד את המסורת, שהסמינר תרם לו המון, אלא שבקשר לקיום מצוות, למרדכי יש כרגע תוכניות אחרות, אולי בעוד כמה שנים. במסע לפולין נפגשנו בפעם השנייה, זה היה בלילה בליז'נסק. מרדכי עזב את המעגל, לקח את היד שלי, סחב אותי החוצה ואמר, אנחנו צריכים לדבר. אתה יודע, אהרון, אמר לי מרדכי בחוץ, אני לא מאמין שזה קורה, אתה הרי כבר מכיר אותי, אני אדם דעתן מאוד, יש לי השקפת עולם מאוד מסודרת, אבל עכשיו אני מרגיש שהכל מתנדנד, קורה לי משהו. זה התחיל כבר בשבת, בדינוב, כשעליתי לארון הקודש והודעתי לכולם שאני מתחיל לשמור שבת. עד עכשיו אני לא יודע מה דחף אותי לומר את זה. כבר אז התחלתי להבין שמשהו קורה לי, אבל עכשיו, אהרון, עכשיו אני כבר ממש מרגיש ואני מפחד. אני מרגיש שאני מאוד רוצה להניח תפילין. אתה זוכר שאמרתי בסמינר שאם אתחיל אי פעם להניח תפילין זה יהיה לתמיד? זוכר שאמרתי שעוד לא הגיע הזמן? אז עכשיו זה הגיע, אהרון. אני בן 89 ואני רוצה לעשות בר מצווה. אני לא מאמין שאני אומר את זה, אבל אני מתחיל להניח תפילין. קראתי לך, אהרון, כדי שתאחל לי מזל טוב. כשמרדכי ראה שאני לא מסוגל לדבר, הוא המשיך. כמו שאתה יודע, אהרון, אני בן למשפחה אצילית שהעדיפה נדודים על עושר. אני נכד לסבא וסבתא שעזבו את ספרד רק כדי שלא ייאלצו להתכחש ליהדות שלהם. אני נשבעתי לאמא שלי שהתחתן רק עם יהודייה. שאני אנתק את השלשלת, אהרון, לא במשמרת שלי. אתה זוכר שעצרנו אתמול להפסקה בתחנת דלק? אין לך מושג כמה הייתי רעב. על המכונה הסתובבו נקניקיות עסיסיות בדיוק כמו שאני אוהב. כל פעם שאני בחול אני ישר מחפש אותם. הנקניקיות האלה, אהרון, הם הילדות שלי. למרות זאת, לא קניתי. הסתכלתי עליהם בפעם האחרונה ונפרדנו לתמיד. התחלתי לשמור כשרות. אתה מבין אותי? אני מרגיש כמו תינוק שמתחיל ללכת למרות שאני כבר בן 89. לא יודע איך להסביר לך את זה, אבל זו הפעם הראשונה בחיים שלי שאני מרגיש באמת חופשי. זה קצת מצחיק שדווקא כשאני מקבל עליי עול מצוות אני מרגיש ככה, אבל זה המצב. את המשפט האחרון, חברים, של מרדכי שמעתי מלא מעט בעלי תשובה, למרות שהוא לא מובן ממבט ראשון. איך זה יכול להיות שדווקא עול המצוות שכל כך הרבה אנשים חוששים ממנו, דווקא הוא אחראי לתקופת החופש, לא סותר? התשובה לכך מצויה בפרשת השבוע, פרשת וזאת הברכה. חשבתם שדווקא הפרשה שבה משה מת, היא זו שנקראת ביום הכי שמח של התורה, בשמחת תורה? מסתבר שיש קשר הדוק בין הדברים. מסתבר שמה שגורם לנו לשמוח ולמרדכי להרגיש חופשי, זה דווקא מות משה. בתחילת פרשת וזאת הברכה נכתב, וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוהים את בני ישראל לפני מותו, ובסופה וימות שם משה עבד השם. בתיאור המפורש על מות משה, התורה רוצה להדגיש 2 דברים. א', שגם מי שמוריד תורה מן השמיים הוא אדם ולא אלוה, הוא גם מת. 2, שתורת ישראל לא תלויה בבני אדם, אפילו לא בזה שהוריד אותה מאת השם. בשמחת תורה אנחנו קוראים על מות משה כדי ללמד שמי שרוצה לדבוק בנצח צריך לדבוק בתורה, לא באנשים. אנשים מתים גם אם הם מורידים תורה. רק התורה היא נצחית, ולכן רק החיבור אליה מאפשר להתעלות על מימד הזמן ולדבוק בנצחיות, והעם היהודי הוא ההוכחה לכך. נצחיות עם ישראל היא לא דבר מובן מאליו. תשאלו את יהודי ארצות הברית.
הנצחיות הזאת נגזרת מהחיבור של העם היהודי לתורה הנצחית, ומי שהיטיב להגדיר זאת היה אלברט איינשטיין. בריאיון שנערך עם הפילוסוף ברנרד הנרי לוי, הוא סיפר שאלברט איינשטיין נשאל פעם אם הייתה לו אפשרות להיפגש עם דמות כלשהי מן העבר, עם מי הוא היה רוצה להיפגש. ואיינשטיין השיב עם משה. לא אריסטו, לא ארכימדס, גם לא גלילאו. למה עם משה? אמר איינשטיין, כדי לשאול אותו אם גם הוא האמין שהעם שלו ישמור את התורה שלו כל כך הרבה זמן. הבנתם חברים? פרשת וזאת הברכה נכתבה בשביל אלברט איינשטיין, כדי ללמד שלמרות שמשה מת, התורה נשארת. זו הסיבה שאנחנו שמחים בשמחת תורה. אנחנו שמחים בגלל שהתורה היא נצחית. זאת גם הסיבה שדווקא קבלת עול מצוות היא זו שמשרה תחושה של חופש. התחושה הזאת נובעת מהחיבור לנצחיות. לכן מרדכי הרגיש חופשי באמת רק בגיל 89. ועוד נקודה לסיום. אם אתם מסתפקים באשר לנצחיות התורה, תגידו את האמת. אתם מכירים עוד ספר ש3,000 שנה אחרי שנכתב גורם לאדם בן 90 לשנות את ההרגלים שלו ולהפסיק לאכול נקניקיות? אני לא. חג שמח לכם.